היי לכולם, נעים מאוד, אני מאיה, ואם אתם רואים את הסרטון הזה, אז כנראה שעשיתי את זה, ויצאתי מאזור הנוחות שלי. אני כאן לספר לכם על מסע שאני עוברת בשנתיים האחרונות, מסע חיצוני, מסע פנימי, מסע של עומק, מסע שמבקש ממני לחלוק עם העולם מתנות חדשות ישנות, שסוף סוף הבשילו, ולצד זה לשחרר תקופה שהיא כבר לא חלק מהחיים שלי. למי שלא יודע, אני מורה ליוגה הרבה שנים, לימדתי גם בישראל וגם מחוץ לישראל, אבל יותר מזה אני אישה של דרך של חיבור, דרך של חופש ודרך של הקשבה לאמת שלי, האמת הפנימית שלי. אני מאמינה שיוגה, עם כל המתנות שיש לה להציע, היא בעצם חלק מעולם שלם ושופע של תחומים שבעצם באים לעזור לנו לחיות חיים טובים יותר, חיים של שפע. התחומים האלה הם בעצם חלק מאיך שאני חיה את החיים שלי עכשיו. אני כאן רוצה בעצם לעשות לכם היכרות בדרך שלי עם עולם השפע הזה. זה מתחיל בשיעורי יוגה אונליין, בקונספט שהוא קונספט מנצח של יוגה מודעת, עם הרבה קשב, הרבה חיבור והרבה נוכחות, וזה ממשיך עם תכנים מעולם ה-wellness, תכנים של התפתחות אישית, של חיבור אישי, של בריאות, תזונה נבונה, כל מה שקשור בעצם לעולם המיינדפולנס. מי שזה מעניין אותו, מי שזה מסקרן אותו, מוזמן לרשום לי למטה בתגובות קונספט מנצח, ואני אחזור אליו עם כל הפרטים הנוספים. אז תודה ושיהיה לנו בהצלחה.